All right. And actually now I'm going to ask my friend Roy Wisner to join me on stage to lead a panel on the future of healing. Roy is a partner at Amoon, one of the largest funds in Israel, in health tech specifically. And he's gonna, it's true, right? Yeah. And he's gonna lead a discussion on the future of healing with Professor Shlomo Mendelovich from Homia and Shalvata, Mankal of Shalvata, Dr. Dekel Taliaz from Taliaz and Healthy Mind, Dr. Alona Barnea from Mafa'at, leading neurotech at Mafa'at, and Dr. Odel Arbel, who's leading the research on psychedelic research at the Be'er Sheva Mental Health Center. Thank you all for being here with us. אנחנו נעשה את זה בעברית. אז בוקר טוב לכולם, נעים להיות פה, ותודה על ההזדמנות להשתתף בפאנל, וגם תודה על זה שעשית את כל האינטרודקשן וחסך לנו בערך 5 דקות מהפאנל על זה. אני חושב שאם היינו נפגשים לפני 10 שנים, לא היה את הפאנל הזה. כי באמת הטכנולוגיה נכנסת ומשנה המון דברים בכל העולם של הרפואה, אבל לחשוב על טכנולוגיה, ובטח בהקשר של טראומה, זה משהו שכנראה היה נשמע קצת כמו איזשהו צלם בהיכל, ככה לפני 10 שנים, יש דרך לטפל בטראומה, מדברים ומסתכלים על DSM וזורמים משם, אבל קרו כל כך הרבה דברים, ואני שמח שיש פה באמת פאנלים, אנשים עם המון ידע מדיסציפלינות מאוד שונות, והזדמנות באמת לדבר על הנושאים השונים. כלל אחד לפאנל הזה, תשתדלו לא להסכים עם הדוברים האחרים, מי שיגיד יותר מפעמיים שזה בדיוק מה שהוא חשב, אני אאלץ לעצור באמצע. אז שוב, היה פה כבר את האינטרודקשן, אז בואו פשוט נצלול לתוך הדברים. ואולי השאלה הראשונה, ככה שאלה מאוד רחבה, בסוף שאנחנו חושבים על העולם הזה של טיפול בטראומה ובכלל בריאות הנפש, יש כל מיני דיסציפלינות, יש את הנוירולוגיה ופסיכולוגיה ופסיכיאטריה, ויש שלבים שונים בטיפול. איפה אתם חושבים המקום הנכון לשלב בו טכנולוגיה, המקום שבו יכול להיות לזה הכי הרבה אימפקט, גם ברמת הדיסציפלינה, אבל גם ברמת השלב, זאת אומרת, האם זה בשלב היותר אדמיניסטרטיבי, הדיאגנוסטי, הטיפולי, נשמח שתגעו בזה. טוב, תודה רבה, נעים מאוד, אני שמח להיות פה. לגבי הדיסציפלינות, אני קודם כל רוצה לתת לזה פרספקטיבה. למה יש בכלל דיסציפלינות? דיסציפלינות קיימות כדי שנוכל להתמחות בנושאים, כי המוח האנושי יכול להגיע עד רמה מסוימת של הבנה, וככל שהנושאים הופכים להיות מורכבים יותר, אנחנו מוצאים את עצמנו מגיעים לדיסציפלינות יותר ויותר ספציפיות, וכבר זה לא התמחויות, אלא כבר תתי התמחויות, וכל אחד יש לו התמחות ספציפית. בעצם מה שהעולם הטכנולוגי מאפשר לנו, מה שהיום למידת מכונה ודיג'יטל אינטליג'נס מאפשר לנו, זה לאסוף הרבה יותר מידע, והדיסציפלינות הולכות ומתערערות. אז זה הדבר הראשון. זאת אומרת, כבר הקווים האלה, הגבולות בין הדיסציפלינות הולכים ומשתנים. ובעצם כשאתה שואל את השאלה לגבי הטכנולוגיה, טכנולוגיה תמיד שינתה את האנושות, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו אליה. ההסתכלות פה היא בסוף, לדעתי, על הבן אדם בקצה, שצריך לקבל את המענה, והוא לא מחולק לדיסציפלינות. והטכנולוגיה היא זאת שמחברת בעצם בין כל הדברים, היום באמצעות הכלים החישוביים המאוד חזקים שיש, שכבר קיימים המון שנים, אבל היום אפשר להשתמש בהם בצורה הרבה יותר רובסטית, בעצם אפשר לעשות את החיבור ולמצוא את הדרך לחבר בין נוירולוגיה, פסיכיאטריה, פסיכולוגיה, עבודה סוציאלית, פסיכותרפיה וכולי, כדי בסוף לתת את המענה הספציפי לבן אדם הספציפי שצריך לקבל אותו. תודה דקל. טוב, אז דקל ואני באמת בדרך כלל מסכימים על דברים, אבל אני אגיד שבאמת אני חושבת שכאן ההפרדה לנוירולוגיה, פסיכיאטריה, פסיכולוגיה, יש בה משהו מלאכותי.
וכשאנחנו חושבים על טכנולוגיה, בין אם אנחנו חושבים אפילו על טכנולוגיה שתשפר דיאגנוסטיקה, שתשפר את היכולת להבחין בין פגיעת הדף שנופלת תחת נוירולוגיה לבין פוסט טראומה, לבין השילוב ביניהם, מאוד תוכל לעזור. ואני חושבת שכאן גם בתוך יעילות של מערכות, גם בדיאגנוסטיקה וגם בטיפול, בכל אחד מהמקומות האלה יש מקום לשילוב של טכנולוגיה, ובאמת כהסתכלות על האדם כאחד ועל כל הפגיעות האלה, לא כל אחד כמשהו נפרד, אלא גם על איך הן משתלבות יחד, ואיך באמת אפשר לקדם את הטיפול דרך החיבור שלהם וההבנה הזאת של אדם כאחד. נעים מאוד שלמה. אני רוצה להיות יותר מתחייב באופן שבו אני נותן תשובה, ולפני זה אני רוצה להגיד משהו על פוסט טראומה. אני חושב שכל עוד נחשוב על פוסט טראומה באופן פשוט או באופן פשטני, קצת כמו שחושבים על דלקת גרון, ונחשוב שזו הפרעה שאפשר לעשות לה קטגוריזציה מאוד ברורה, להפריד את החלקים השונים שלה, אנחנו עושים עוול גם למורכבות של ההפרעות הפוסט-טראומטיות, ואנחנו בייחוד עושים עוול למטופלים שלנו. אני אישית חושב שבמקום שבו אנחנו נמצאים היום, היכולת שלנו לייצר מודלים פרדיקטיביים, ולייצר מאצ'ינג טיפולי מדויק למטופלים שלנו, היא מאוד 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 קטנה. כדאי להגיד שעובדים על זה כבר עשרות שנים, וזה לא מצליח. כדאי גם להגיד שלא הכל קשור רק ליכולות חישוביות. יש דברים שהם קשה לפתור אותם לא רק בגלל שהם רק בעיה חישובית, יש סיבות אחרות, נגיד בעיה מולטי-פקטוריאלית, בעיה שיש לה מעורבות מאוד גדולה של הסביבה בה, ואם אני צריך לשים את הז'יטונים שלי, אני הייתי שם אותם על ניטור. הסיבה לזה היא מאוד מאוד פשוטה, בגלל שאנחנו לא יכולים לייצר מודלים פרדיקטיביים חזקים של מאצ'ינג, של שלבים דיאגנוסטיים ושל מאצ'ינג, אנחנו צריכים להיות מאוד אג'יליים באופן שבו אנחנו מנהלים את המערכת המטפלת, ולכן אנחנו חייבים לדעת מה קורה עם כל מטופל. כל עוד לא נמדוד את זה בצורה מאוד מתוחכמת ומאוד חכמה, לא נצליח לנהל את זה. וכל עוד לא נצליח לנהל את זה, לא נוכל לתת טיפול שעונה לסטנדרטים אתיים של הטוב למיטב. טוב, לי קשה לא להסכים עם שלמה, מורי ורבי, שלימדתי את כל מה שאני יודע על פסיכיאטריה, ויותר, ולא רק. אני חושב שטכנולוגיה נדרשת לנו בכמה מובנים. אחד, כדי לאתר מי צריך טיפול, עוד אם אנחנו יכולים לאתר אוכלוסיות חשופות, נגיד כמו חיילים. אני טיפלתי בשנה וחצי האחרונות במסגרת התפקיד שלי כמפקד הצוות לטיפול בתגובות קרב של אוגדת עזה. אז אם אנחנו יכולים לאתר מי צריך טיפול, זאת נקודת התערבות אחת. אם אנחנו יכולים לנטר את יעילות הטיפול שלנו, שזה אחת התעלומות הכי גדולות בטיפול בטראומה, אנחנו יכולים אולי לאסוף, הרי כל בן אדם הוא איזה סוג של ביג דאטה שצריך לנתח אותה, וזה מפתיע שאנשים שוחטים אחד את השני כבר אלפי שנים. טראומה נפשית היא לא דבר חדש, ומה שאנחנו יודעים על היעילות של טיפולים בפוסט טראומה הוא פשוט מביך. מאוד לא ברור מה כדאי לעשות מרגע הטראומה והלאה כדי למנוע כרוניזציה ל-PTSD ממושך. אחרי כל כך הרבה שנים של לחימה וטראומה עוד אין מודל שהוא ברור, וצריך לבדוק את היעילות הזאת של הטיפולים שאנחנו נותנים, ואני חושב ששימוש בביג דאטה כדי לאסוף נתונים על מטופלים שלנו יכול לעזור לנו להבין האם עשינו טוב ומה לא שווה לעשות יותר. כן, אני רוצה לפתוח את זה, רק קצת להרחיב את הנושא, כאילו אפשר להסכים עם כל הדברים והכל, אבל בסוף מה שחסר לנו בתוך כל הדיון האקדמי, ואני דווקא בא מהעולם האקדמי, זה הפרקטיקה. בסוף יש אנשים שמחכים עכשיו בתור, הם לא יכולים אפילו להיות מנוטרים, כי הם לא מגיעים בכלל למענה הטיפולי. אנחנו צריכים לקחת את הדברים ולמדוד אותם ברמה הכי פרקטית שיש, ומשם להתחיל להיבנות. אני מסכים עם כל העובדה, עם כל העניין שיש היום מערכות, יש היום כלים חישוביים ומערכות שיכולות לאסוף את כל המידע, אבל אם בסוף אתה מגיע למצב שאתה לא יכול לטפל, אחרי 7 באוקטובר זה היה מאוד מובהק, כאילו
התורים האדירים שגם ככה היו לפני זה, רק הלכו וגדלו. אז מבחינתי המדד זה קודם כל תגיע למטופלים. אז לדוגמה אנחנו, איך שאני מודד את זה אצלנו בחברה, זה אם הצלחנו להגיע למצב שאנחנו מטפלים במעל 3,400 איש אחרי השביעי באוקטובר עם 14,000 מפגשים פסיכיאטריים, אני יודע שאנחנו הולכים לכיוון הנכון, ועל זה אפשר להתחיל להוסיף את הכלים הנוספים, באמת כדי לחדד ולייעל גם את הזמן של המטפלים, וגם שאין מספיק מהם, וגם את המענה הקליני למטופלים. אולי רק להוסיף שבאמת אם אנחנו מדברים על ניטור, אולי גם לשנות, הטכנולוגיה יכולה לשנות גם את האופן שבו אנחנו עושים את הניטור הזה ואת מי אנחנו מנטרים. כי זה נכון שיש אנשים שמחכים להגיע לטיפול פסיכיאטרי, אבל יש גם אנשים שנחשפו לטראומה והם בכלל לא בתור, הם בכלל לא יודעים שהם הולכים לפתח פוסט טראומה. וכאן הרעיון של ניטור אחרי טראומה, או להבין איך אפשר למצוא סימפטומים מוקדמים יותר, זה גם חלק ממה שאנחנו יכולים לעשות עם טכנולוגיה, ואחד הדברים המשמעותיים שאפשר לעשות בארץ עכשיו. אז אולי אני אקח את זה רגע, אני רוצה שנייה לחדד עוד את הדיון פה. יש טראומה שהיא, הייתי אומר, טראומה קולקטיבית, שעברנו אותה, יש טראומה כרונית, גם זאת אומרת אנשים שזה היום יום, יש כל כך הרבה סוגים שונים של טראומה. בסוף הטכנולוגיה היא רלוונטית לכולם, או שיש לה מקומות שאנחנו נגיד, בוא נתמקד פה, נעזוב את הדברים האחרים, לכלים אחרים שקיימים, כי זה יהיה פחות רלוונטי, גם פחות סקלבילי, איך אנחנו בכלל משלבים את זה, זאת אומרת זה נחמד ברמת 100,000 רגל לדבר על זה שהייתי שמח לנטר את האנשים, אבל איך אנחנו משלבים את זה ביום יום הפרוטוקולים של הטיפול, אולי זה צריך להיכנס לתוך ה-DSM באופן מסוים, באופן שאנחנו עושים את זה, אז אני אשמח ככה לשמוע את המחשבות שלכם. אני רוצה קודם כל לעשות איזושהי הבחנה טרמינולוגית, כי אני חושב שיש פה בלבול במונחים, וחשוב לעשות סדר. יש הבדל בין סקרינינג לבין ניטור. ניטור זה אנשים שאנחנו כבר נוגעים בהם, ואנחנו מנטרים את ההשפעה הטיפולית שלהם. סקרינינג זה מה שאת דיברת, אלונה, אנחנו רוצים לזכור את כל האוכלוסייה. אני אתחיל בסקרינינג. זה מאוד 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 מסוכן לעשות סקרינינג. זה נשמע לכם אולי מוזר, אבל PTSD או בכלל הפרעות שהן trauma related, הן הפרעות שיש להן דינמיקה מאוד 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 מורכבת בזמן. one time screening הוא דבר מאוד מאוד מורכב, כי אתה מקבל המון אנשים ואתה מתחיל לגעת באנשים שהכוח הפנימי שלהם מרפא אותם יותר טוב ממה שאתה יכול לרפות אותם. חשוב להגיד את זה, יובל נריה והקבוצה בקולומביה והומיה ועוד המון קבוצות בעולם מבינים שהדבר החשוב ביותר הוא להגיע לאנשים שבאמת צריכים את העזרה, כלומר הם נמצאים בטראג'קטורי שלילי, ולא פחות חשוב מזה, זה לא לגעת באנשים שיכולים להיעזר במנופי החוסן שיש להם. לכן אני חושב, אחד, שצריכים מאוד להיזהר מהטלה של שדה טכנולוגי לתוך שלב הסקרינינג, ומצד שני, בשלב של הניטור, לעשות אותו כמה שיותר מדויק, כמה שיותר עדכני באופן שבו אנחנו עוקבים אחרי האנשים. אני רגע זה אתעקש שנייה, אוקיי. לך על זה. למה זה מסוכן להכניס טכנולוגיה לשלב הסקרינינג? זאת אומרת, אם יש כל כך הרבה, א', המסה של האנשים, ואם אתה יודע מה אתה מחפש, למה לא תכניס כלי טכנולוגי שיעזור לך בסקרינינג, אחרי זה להחליט במי באמת צריך לגעת? עשיתי סקרינינג. יש לי עכשיו ביד, אני חבר קופת חולים כללית, יש לנו יותר מ5 מיליון מבוטחים בארץ, יש לי עכשיו ביד 450,000 איש שעונים על קריטריונים של adjustment disorder חריף. לאור זה שאני לא יודע, אין שום מודל שיודע איזה מהם יכול להסתדר לבד, בגדול בסביבות בין 85 ל-92% מהאנשים, ואיזה לא יסתדר לבד, בגדול בין 8 ל-15% מהאנשים. מה בדיוק אני אעשה עם הנתון הזה? מה עכשיו אני עושה עם קבוצה של 650,000 איש, שהם כולם מאותרים, אני לא יודע מי מהם הולך להסתדר ומי לא הולך להסתדר, בואו נעשה משהו חכם יותר. בואו נעשה בדיקה אחת, אחרי 4 חודשים עוד בדיקה, אחרי 4 חודשים עוד בדיקה, ואז
ניגע באותם אנשים שאנחנו מבינים שהם בטראג'קטורי מתכנס. זה עניין של מתודולוגיה, זאת אומרת עדיין אני יכול להחליט שאני לוקח את הטכנולוגיה, עושה את הבדיקות האלה לאורך תקופה מסוימת, עוזר לך להתמודד עם המסה, ואז אני מחליט במי לגעת. אז היום הגישה של ארגוני בריאות מובילים בארץ היא בעצם לבנות איזושהי מערכת שבהתחלה שלה היא עושה סקרינינג, היא מכניסה את האנשים לתוך טיפול שהוא stratified ברמה מאוד מאוד נמוכה, נגיד בכללית, זה לא רמה נמוכה, ברמה מצומצמת, נגיד בכללית מאמני חוסן, מהרגע שהם נמצאים במקום הזה, אז מתחילים להפעיל עליהם כלי ניטור. אתה מפעיל את כלי הניטור מהרגע שנכנסת ואתה יודע שיש איזשהו מעקב אחרי מגמת ההשתפרות או ההחמרה שלהם. אני רוצה אבל להוסיף כאן מבחינת השאלה על טראומה קהילתית. אם אנחנו מדברים על ניטור, אז בטח ההבדל בין ניטור לסקרינינג ברור, אבל יש כאן עם טכנולוגיה גם את האפשרות לבנות מערכי חוסן לקהילות. זאת אומרת, המציאה הזאת של יותר מדי אנשים שזקוקים לעזרה ומה נעשה איתם, זו לא סיבה לא למצוא אותם ולעזור להם. אז באמת לבנות טכנולוגיות שבונות חוסן, שבונות על העוצמות הפנימיות של האנשים ועל המנגנון התאוששות באמת הספונטנית של רוב האנשים, בשביל לבנות בעצם מערכים שמגיעים להמון אנשים ולא לטיפול יחידני. עודד, אני רוצה רגע לחזור לדברים שאמרת מהניסיון שלך בצבא, בעקבות ה7 באוקטובר. יש לך תובנות חדשות שיצאת מהם כמה זה כבר, כמעט שנה וחצי האחרונות, לגבי טיפול בטראומה, לגבי דברים שאתה אומר, אולי ככה צריך לעשות את הדברים, ואלה כלים שהייתי שמח שהיו לצידי, גם בהקשר הספציפי של שדה הקרב או לוחמים שיוצאים רגע וחוזרים, וגם אחר כך ברמת הקהילה. אני חושב שמה שצועק בשבילי זה שבדרך כלל השאלה שאנחנו שואלים האם בן אדם מקבל טיפול או לא מקבל טיפול, זאת שאלה גרועה ביותר. כי רוב הטיפולים, אני מעריך שבערך 50% מהטיפולים שאנחנו נותנים לאנשים עם פוסט טראומה הם לא יעילים בכלל. וזה בזבוז כסף נוראי וזמן ואנרגיה וגם נזק למטופלים שלנו שנמשכים בתקופות של טיפולים לא יעילים. והטיפולים לא יעילים מפני שהם לא מתוקפים, מפני שקשה מאוד לדעת מה עוזר, זה הצדדים יותר אובייקטיביים, וגם בגלל שהרבה מאוד מטפלים הם לא מוכשרים ולא מיומנים מאוד בטיפול בטראומה. וזה זועק לשמיים, מפני שמצד אחד אנחנו צועקים שאין לנו משאבים ואנחנו צריכים לטפל באנשים, מצד שני אנחנו שופכים המון אנרגיה על טיפולים שאין להם שום משמעות ואולי אפילו מזיקים. זו שערוריה, כן? עכשיו, מה הפתרון לדבר הזה? זה פתרון מאוד מורכב, מפני שיש מעט מאוד דרך לתקף דברים כאלה. חשוב לעשות את זה, אבל זה לא מאוד קל לעשות. טיפולים חדשים, המערכת היא מערכת שמרנית שלא מזדרזת להכניס טיפולים חדשים, והיא מערכת שמתעקשת על טיפולים ישנים שלמרות שרואים שהם לא עוזרים, ואנחנו בבעיה. והבעיה הזאת היא לא מקבלת מספיק אנרגיה במובן של החוד המתקדם של ההבנה שהוא קשור ב-evidence based והוא קשור במחקר כדי להבין מה באמת עובד ולהחליט שם באיזה אופן מאוד ישיר מה שלא עובד לא עושים יותר. ואז יש לנו פול ענק של חיילים שכאילו חיילים ואזרחים וכל גם אני עובד בבית החולים בבאר שבע שאחראי על כל אוכלוסיית הדרום מאשדוד ודרומה, כל תושבי העוטף הם גם מטופלים שלנו ביחידה לטיפול יום שעוסקת בטיפול בטראומה. אנחנו בתוך היחידה יש צוות שהוא כולו עסוק בטיפול בטראומה וזה המיומנות שלו, אבל זה לא ככה נמצא במערכות בריאות גדולות. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, אני חושב במצב העניינים את חוסר המקצועיות הזאת ואת בהרבה מקומות זה מתנהל כמו שהרבה דברים מתנהלים, כמו זה גבעת חלפון, גם בצבא כמובן, אבל לא רק, ולא מספיק טוב. אני חושב שצריך לתת פרספקטיבה בכלל על תחום בריאות הנפש. זה תחום שלא התקדם כמעט ב-30-50 שנה האחרונות, אתה לא רואה, בטח לא תרופות חדשות או פיתוחים חדשים, וגם הראייה, ההסתכלות הזאת של מטפל על איך לדעתו
הטיפולים עוזרים או לא עוזרים, זה משהו שהוא חשוב, אבל חשוב גם להפוך אותו לפרמטרי. ולמה אני אומר את זה? כי כשאנחנו מסתכלים על דיג'יטל אינטליג'נס, על העולם שבו אנחנו נמצאים היום, זה עולם שאתה חייב להכניס אותו לאיזה שהם סטנדרטים פרמטרים. זה לא עולם שאתה יכול להגיד, נראה לי שהטיפול המסוים הזה עזר, ונראה לי שטיפול אחר לא עזר. ובעצם העולם הזה של בריאות הנפש בנוי על ניסוי וטעייה. מגיע אלינו מטופל, אנחנו מנסים להשוות, המטפל מנסה, ככל שיש לו יותר ניסיון, הוא משווה את הניסיון העבר שלו למה שקורה עכשיו, ומקבל החלטה טיפולית, טובה או לא טובה, גם אין לו דרך למדוד את זה. פה בהקשר הזה שלמה דיבר על ניטור, אני מוסיף לזה את מה שאלונה גם אמרה, על זה שצריך להיכנס כבר מההתחלה, כי אם אתה רוצה לנטר, אתה צריך לנטר ביחס למשהו. אז בעצם העולם של בריאות הנפש בנוי על ניסוי וטעייה, כשאתה מסתכל על זה, אתה מסתכל על איך בכלל מאשרים לדוגמה תרופות. כשאתה מאשר תרופות, שתרופה מאושרת על ידי ה-FDA, נעשה ניסוי קליני. הניסוי הקליני בדרך כלל מצמצם אוכלוסייה מאוד מאוד ספציפית, גם אם זה 2,000, 3,000 מטופלים. מה זה ביחס לסך האוכלוסייה שתקבל את הטיפול? 2,000, 3,000 מטופלים האלה יעברו inclusion ו-exclusion קריטריה כל כך מהותיים, שהם לא ישקפו את האוכלוסייה בעולם האמיתי. ואז מה יקרה באמת? מה שיקרה באמת זה שהרופא שיש לו אישור להשתמש בתרופה, ייתן אותה לאינדיקציות שונות. אם לדוגמה אתה רוצה לבדוק אנטי דפרסנט חדש, אז אתה תיקח רק אוכלוסייה של אנשים שסובלים מדיכאון בלבד, בלי קומורבידיטיז, בלי איזה שהם טיפולי רקע מוגזמים בעבר. יש לזה השפעה כי רוב האוכלוסייה בעולם היא לא אוכלוסייה כזאת. ואז הרופא שייתן את הטיפולים השונים, שייתן טיפולים לאינדיקציות שונות, אין לו שום דרך לעקוב אחרי זה, וזו סגירת המעגל. בעצם הניסוי נמצא בעולם האמיתי, הוא לא נמצא בעולם הקליני או העולם האקדמי. לכן המערכות של הדיג'יטל אינטליג'נס, זה מערכות שצריך להתייחס אליהן כמערכות שבנויות כמו מערכות של ניסוי קליני ענק, שעכשיו הוא קיים, זה לא שהמערכות האלה יוצרות את הניסוי הזה. הניסוי הזה קיים, הניסוי וטעייה, לפחות תלמד מהניסוי ותצמצם את הטעייה. ואת זה אפשר לעשות באמצעות המערכות האלה. אז אולי בהקשר הזה, ואני דווקא רציתי לשאול אותך שלמה, אז תוכל גם לענות. אני רוצה להגיד, אני רוצה קצת להתנגח מתוך הערכה עצומה לעבודה שלכם. לכן גם אמרתי קודם, אני חושב שזה נורא חשוב להבין שטיפול ב-PTSD הוא לא למצוא את הבורג שאותו מסובבים. כל מי שחושב שלטפל ב-PTSD זה לעשות חשיפה, זה תמים ברמות. יש מקומות שבהם דקל להכניס מרכיבים של פרמטרים, זה נשמע מאוד נאיבי. אני אבא ל4 ילדים. לעולם לא חשבתי לעשות מידול של פרמטרים להורות שלי, או לזוגיות שלי עם ענת. אני מבין שיש דברים שהם סוג של מורכבות, שכנראה נורא קשה לעשות לו מידול של פרמטרים. זה לא שפרמטרים הם לא חשובים. פרמטרים הם מאוד חשובים בשביל לדעת מה הטראג'קטורי שלך, לדעת מה גבולות הגזרה שלך, אבל תזכרו, בסופו של דבר, האתגר האמיתי שלנו מול אנשים במצב פוסט-טראומטי, הוא לא רק לטפל בטראומה שלהם, אלא להשיב אותם למקום שבו הבפנים שלהם הופך להיות מסודר ואחיד יותר, להחזיר אותם לדרך של צמיחה פוסט-טראומטית, לתת להם תקווה, להחזיר בהם אמון. הדברים האלה הם דברים שקשה מאוד למדוד אותם, ולכן צריכים להשתמש במידולים פרמטריאניים כאלה, תוך כדי צניעות מאוד גדולה. יש לי רשימה אינסופית של מטופלי PTSD, שמבחינת הפרמטרים הפשוטים שלהם הם אחלה. בבפנים שלהם זה היום ונורא, או הפוך. כאלו שממשיכים להיות עם PCL5 בשמיים, עם קאפס מטורף, אבל באים עם נרטיב של השלמה, שיש בו גם צמיחה אל עבר עתיד טוב יותר.
לגמרי, ואני זורם עם כל מה שאמרת, ועדיין אני אומר, כשאתה מסתכל על דיג'יטל אינטליג'נס, בסוף זה מחשב שבודק נתונים. אתה צריך לתת לו פרמטריקה ויכולה להיות רחבה מאוד. אתה יכול לקחת את זה גם למדדים, גם פרמטר מבחינתי זה גם דיווח של בן אדם על מה הוא חש כרגע. אתה רק צריך לשים את זה באיזשהו מדד שאתה יכול לחזור עליו, לבדוק אותו כמה פעמים. זאת אומרת, אם בן אדם מדווח על תחושה מסוימת, אתה רוצה לבדוק את זה, לנטר את זה לאורך זמן, זה כבר פרמטריקה מבחינתי. אי אפשר לעשות דיג'יטל אינטליג'נס בלי פרמטריקה, זה יישאר ברמה אובזרבטיבית. ופה אני, שלמה, פה אני בעצם אולי הדיון בינינו, כי אני כן חושב שאפשר למדל כמעט כל דבר. אני כן חושב שהיכולות שיש היום, הרי בסוף מה זה היכולות של דיג'יטל אינטליג'נס? זה היכולת לקחת את נתוני ההווה, להשוות אותם לנתוני העבר ולתת פרדיקציה לעתיד. זה בדיוק מה שהמוח שלנו עושה. ככה המוח שלנו עובד. גם כמטפלים, בסוף אנחנו מנסים לחשוב מה יעזור לבן אדם בהמשך. איך נדע שהצלחנו או לא הצלחנו? זה פרמטריקה. יכול להיות תחושה, יכול להיות אובזרבציה, אבל אני רוצה להפוך את זה בסוף לפרמטריקה. אני אומר משהו עכשיו בתור שלמה, לא בתור פרופסור מנדלוביץ', בתור בן אנוש. אני מאוד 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 מקווה שאת הדברים הבאמת חשובים בחיים, את האהבה שלנו ואת התקווה שלנו ואת האכזבות שלנו ואת התשוקות שלנו, אף אחד לעולם לא יצליח למדל. גם אני מקווה. השאלה ברמה הפרקטית אם זה מה שהולך לקרות, כי לנו אין שליטה. אנחנו כבר ב10-15 שנה האחרונות, המערכות האלה משפיעות עלינו בצורה בלתי רגילה. בלתי רגילה, אנחנו יכולים לראות את הדיכוטומיה בתוך החברות המערביות, לא רק פה בישראל, בכל חברה מערבית. כל אחד כל כך בטוח שהוא צודק בצד שלו, זה חלק מאותו עניין. יש עלינו השפעה אדירה של הכלים האלה, אם זה ברמת המרקטינג ואם זה ברמות אחרות, ואנחנו בלי לרצות מתחילים לחשוב מחשבות שלאו דווקא היינו חושבים אותן מראש. אני מצטער להגיד את זה, אבל לדעתי זה לא בשליטתנו. השינוי הטכנולוגי הזה הוא כמו השינוי של המצאת הנייר, כמו המצאת הדפוס, הדברים האלה בסופו של דבר קורים, אם נרצה או לא נרצה. אז אני שמח שלקחת... לזה אין כפיים? תנו כפיים. אז אני שמח שלקחתם אותי ברצינות לגבי לא להסכים אחד עם השני. אני רוצה רגע שנייה אולי לנסות לעשות פה קצת, אני אחטא קצת בסטריאוטיפיזציה, אבל יש פה דקל מעולם הסטארט-אפים, ושלמה שהוא עובד בארגון ענק, וזה גורם לי לחשוב רגע לשאלה... גם שלמה יש לו עושה... נכון, אבל אני אמרתי מראש, אני משטיח את ה... קצת לדבר על... כי יש פה גם נקודות הסתכלות שונות על איך משלבים טכנולוגיה. זאת אומרת, איך מטמיעים טכנולוגיה בתוך ארגון. אנחנו רואים אצלנו בקרן מעל 1,000 סטארט-אפים בשנה, והרבה פעמים אני אומר להם, זה שזה עובד, זה עוד לא אומר כלום, על זה שמישהו יאמץ את זה לתוך ה-workflow. והשאלה שלי היא בעצם, איפה המקום... אתם חושבים שהוא יהיה מן ה-lowest hanging fruit, המקום שבו יהיה אפשר לשכנע אנשים שעוסקים בטיפול עשרות שנים באופן מסוים, שעובדים בארגון, שגם צריכים לעבור את כל שלבי הרכש בארגון, לבוא ולהטמיע טכנולוגיה ולהתחיל להיבנות משם, בסוף צריך להתחיל איפשהו. אז יש אספירציות מאוד גדולות לעשות דברים, ולפעמים זה פשוט מתרסק על הקרקע המציאות האופרטיבית, התקציבית וכולי. אז אני אשמח אם תוכלו לגעת בזה. ואלונה גם כן, כאילו בראייה של מפת, בסוף זה ארגונים שונים. אני אגיד שאני חושבת שבאמת המקום שבו בעיקר מטפלים מנוסים שכבר רגילים גם לטפל, גם לסכם, לעשות את הכל בדרך שהם רגילים, אני חושבת שהדרך באמת לשלב טכנולוגיות זה בטכנולוגיות שיש להם ערך מוכח למטופל. זאת אומרת, משהו שמאוד ברור שהשילוב שלו יוכל לתת ערך דווקא למטופל ופחות למטפל. אנחנו... מערכות מדהימות שמשתמשות ב-AI, בתמלול וסיכום, אנחנו שומעים מטפלים שאומרים, אני לא צריך את זה, אני שומר את הכל בראש שלי ובלב שלי, ואני לא צריך תמלול של הדברים. וזה בסדר, ואנשים יתרגלו לטכנולוגיה או לא יתרגלו אליה בקצב שלהם, אבל כשמאוד ברור שהמטופלים מרוויחים מזה, ושהטיפול משתפר בגלל זה, ושוב, השאלה הזאת של מה זה טיפול משתפר, ומה זה יעילות, ומי מחליט, המטופל, המטפל, הארגון הגדול,
זה שאלות שהן בבסיס של הכל, אבל אני חושבת ששם טכנולוגיות באמת עם ערך גבוה למטופלים ודווקא פחות לארגון, הן הראשונות שאנחנו לפחות מנסים לשלב. ההצבה שלי בפאנל הזה היא קצת מוזרה, מפני שאני אוהב ללכת יחף, אני גר במושב, אני מתעסק בזן בודהיזם, שזה סטארט-אפ חדש יחסית, ואני מתעסק בטיפול פסיכדלי שהוא גם בעצם מבוסס על מסורות של אלפי שנים. אני חושב שהכניסה של טכנולוגיה היא יכולה להיות לי מעניינת בתור קלינאי, במידה שבה הטכנולוגיה תוכל לעזור לי להכיל את החוויה היותר מורכבת של בן אדם, באמת באזורים היותר מיסטיים ולא ברורים האלה שהם לא, שבהם המטופלים שלנו נופלים בין השאלונים והקריטריונים וההבחנות, ואולי ליצור במודל של ביג דאטה לנסות לחבק איזה מטופל ולכמת או להרגיש דברים שאנחנו לא יכולים לכמת כשאנחנו עושים להם סדרה של שאלונים. אם זה יהיה נגיש בשבילי כקלינאי וייתן לי תמונה יותר מורכבת של המטופל, זה מעניין אותי. אם זה סתם עוד אינפורמציה שנאגרת ואני לא יודע לעשות איתה, זה יותר מפריע לי מאשר עוזר לי. כן, כי אז זה קצת מזכיר לי את הדיון שהיה לנו תמיד על פסיכודיאגנוסטיקה. כן, מקבלים מלא נתונים, מלא שעות, ובסוף לא אומרים לך שום דבר שלא ידעת אם ישבת חצי שעה עם המטופל בחדר ודיברת איתו. אז שם זה מתחיל לעניין אותי. אם אתם יכולים לתת לי איזה משהו שהוא הרבה יותר, נותן לי תמונה הרבה יותר תלת ממדית של המטופל ושל איכות הטיפול שלי. קודם כל אני יותר מסכים דווקא בהקשר הזה עם הצד של עודד. זאת אומרת, ברור שצריך לבדוק את התוצאה אצל המטופלים, אבל המטופלים לא מחזיקים באמת בידע ובכוח. דווקא אני חושב שבהקשר הזה כלים, מה שאני חוויתי מהיום יום אצלנו כשאנחנו עושים את העבודה שלנו, זה מתחיל מהכלים האופרטיביים הקליניים דווקא. זאת אומרת, בתוך הניהול של המהלך הקליני יש גם הרבה התעסקויות שבהקשר שלנו, נגיד לפסיכיאטר, פחות בא לעשות. נגיד לאסוף כל מיני נתוני עבר על איזה תרופות השתמשת בעבר או כל מיני כאלה. זה דברים שהוא לא חייב להיות, זה לא חייב להיות שהוא יהיה זה שעושה את זה. אז אם היה לו כלי שנותן לו את כל הדברים שהוא היה צריך לאסוף בצורה כמעט אדמיניסטרטיבית, כבר זה מוריד ממנו, זה מאפשר לו להתמקד בדיאגנוזה, בהחלטה הטיפולית, ולא להתעסק במסביבים. זה דבר שאנחנו רואים שהכלים יכולים מאוד לעזור למטפלים. גם מהצד של הסיכומים, בסוף כשהוא צריך לשבת ולכתוב סיכום, המערכות האלה יכולות ללמוד איך אתה כותב סיכום, איך אתה רוצה שהסיכום יצא, ואיך היא לומדת את זה. הסיכום לא יוצא ונשלח למטופל, אלא יוצא איזשהו סיכום של הפגישה, ואתה עובר עליו, מקבל החלטות, משנה, יכול להיות שהופך אותו לגמרי. בפעם הבאה כבר הסיכום יהיה הרבה יותר מותאם למה שאתה היית מוציא. וככל שהמעגל הזה גדל, בסוף זה הופך להיות, זה מתחיל ללמוד אותך, ואיך שאתה היית רוצה להוציא את הסיכום, ואז אתה, שוב, המטרה היא שאתה תהיה ממוקד בדיאגנוזה ובהחלטה הטיפולית, וכאן הכלים האלה יכולים לעזור לך. אני רוצה להגיד שאני חושב שמערכת שלא נותנת added value אמיתי, אלא משפרת, לא באמת מעניינת. אנחנו עסוקים בלהילחם על בריאות נפשית, ואם אנחנו צריכים עכשיו לשבת ולכתוב סיכום וזה לוקח לנו יותר זמן, למרות שלכם זה נשמע כאילו זה נורא הגיוני, שבואו נקצר לכם את זה, זה לא באמת מזיז, זה לא מה שיעשה penetration טוב אל תוך המערכת. אני חושב שיש שני דברים שצריכים להגיד. דבר ראשון, טכנולוגיה, אל תיתנו לנו דברים שאנחנו יודעים לעשות לבד ואנחנו לא צריכים אתכם. אני פגשתי ב5 שנים האחרונות לפחות 20 חברות שנותנות פלטפורמות לאיך wearables, בייחוד שעון ופלאפון, יכולים לעשות הערכה של המצב של המטופל, אולי אפילו פרדיקציה של האם הוא נכנס לתוך מצב מאני. אני לא צריך wearables, אני יושב עם המטופל 2 דקות. אני רואה את העיניים של רוני, הבת שלי בת 13 בבוקר, אני יודע להעריך האם היא כמה טוב או לא טוב, למה אני צריך wearables בשביל זה?
מצד שני, אם המערכת של דקל, ואו-טו-טו המערכת של דקל תדע להגיד את זה, תדע להגיד לי, תקשיב שלמה, המטופל שאתה רואה עכשיו במצב פוסט-טראומטי, אסור לתת לו התערבות חשיפתית. תן לו התערבות IPT תומכת, בשבילי זה זהב. הדבר הזה עוזר לי לדעת איך אני מתקדם איתו. וכשדקל מפתח כאלה מערכות, וכשאלונה מפתחת כאלה מערכות, זה עוזר לי לקחת החלטות טובות, זה עוזר לי עוד יותר, לא לקחת החלטות נורא גרועות. לא לקחת מטופל דיסוציאטיבי, לעשות לו PE, ולהפוך אותו להיות עוד יותר דיסוציאטיבי. ובמובן הזה אנחנו צריכים טכנולוגיה חכמה בהיבט הקליני, ופחות בהיבט של להקל על תהליכים. מסכים לחלוטין. השאלה היא איך חושפים את הדאטה, ופה אני לגמרי... יכולת לעצור ומסכים לחלוטין. פעם אחת. לא, אני אומר, אני מסכים לחלוטין, ועכשיו הפרקטיקה היא איך עושים את זה. זו השאלה, כי אנחנו כבר 10 שנים, שלמה ואני מכירים כבר תקופה ארוכה. איך עושים את הדברים האלה? זה בעצם מה אתה מתנגש בקרקע המציאות. ברור שאנחנו רוצים לקבל החלטות קליניות יותר טובות, אבל בשביל זה צריך פרמטריקה קלינית, ובשביל זה בכלל צריך לאסוף נתונים בצורה מסודרת וסטנדרט אחיד, וזה לא פשוט, והדרך היא קודם לתת כלים מאוד בסיסיים למטפל, ואז יש לך את כל הנתונים ואתה אוסף אותם מעל זה, ומגיע לנקודה שאליה אתה רוצה להגיע. נכון. אני אגיד אולי עוד משהו זה ברור לכם שהבעיה שלנו זה לא המטופלים. הבעיה שלנו זה שהשדה של המטפלים הוא שדה אולטרה אורתודוקסי. אולטרה אורתודוקסי. יש כל מיני שיטות לעשות את הדבר הזה. אני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה משלוותה, מהמקום שבו אני עובד, משהו שאנחנו מתחילים עכשיו לעשות. לנו יש בעיה שבשלוותה, בגלל שגדלנו במסורת פסיכואנליטית, אנשים באים, מקבלים טיפול, basically, כמעט לתמיד. ואנחנו רוצים להעביר את שלוותה לתוך מודל שהוא מודל שיש אנשים שמקבלים טיפול ארוך מאוד, אבל יש גם מטופלים שמקבלים טיפול ממוקד, רוב המטופלים. אנחנו לא מצליחים לשכנע את המטפלים לעשות את זה. אנחנו תולים שלט מחוץ לחדר הקבלה למרפאה. מטופל יקר, כדאי שתשאל את עצמך 3 שאלות. 1, מה הטיפול שאתה מקבל? איך קוראים לו? 2, מה הולך להיות המבנה שלו? כמה זמן הוא הולך לקחת? ו3, איך אתה יודע שהוא עוזר לך? מה אנחנו עושים במהלך הזה? אנחנו בעצם יוצרים לחץ על המטפלים דרך המטופלים שרוצים לדעת את הדברים האלה. אני חושב שההכנסה של טכנולוגיה צריכה לעבור לופ דומה. היא צריכה לעבור לופ דומה באופן כזה שבו אני כמטופל, יהיה לי את הציפייה הבסיסית שהמערכת שנותנת את ה-N+1 שלי תהיה נתמכת טכנולוגיה. עודד, אני אשמח אם רגע אחרי שעשית טיזר לגבי הפסיכדליה, צריך לדבר על המקום של פסיכדליה בטיפול בטראומה. אז פה אנחנו יושבים על הנקודת מחלוקת הוותיקה שלנו של 20 שנה האחרונות. לא כל ילד הוא מושלם. יש גידולים... טוב, זה בסדר להכניס קצת מחלוקת פה לדיון, לא נראה לי שיש מספיק מחלוקות. כמו שאמרת, בעשורים האחרונים בפסיכיאטריה אין שום דבר חדש. אין מנגנונים חדשים, אין טיפולים חדשים, ואנחנו מוצאים את עצמנו מול חומה של חוסר יעילות בטיפול, עם הרבה מאוד מטופלים שמקבלים טיפולים שלא עוזרים להם, ונכנסים למצבים כרוניים, עם יכולת מוגבלת מאוד של מטפלים, וזה אצל מטפלים טובים, שלא לדבר על המטפלים הבינוניים והלא טובים, שבכלל קטסטרופה. פסיכדליה מציעה לנו איזה מודל חדש ישן, כן? למרות שפסיכדליה מצויה ברפרטואר האנושי אלפי שנים, ובעבודה טיפולית underground ככה עשרות שנים רבות, הרנסנס הפסיכדלי מתחיל להכניס לתוך שדה המחקר, גם הנוירופיזיולוגי וגם הקליני, רלוונטיות של שימוש בחומרים במגוון של הפרעות. המחקר הגדול שרץ פה בארץ היה המחקר של MAPS על PTSD, נתקל בכל מיני מאמרות פוליטיות סביב האישורים של ה-FDA, שקשור ביותר בעיניי בהתנהלות פוליטית מאשר בנתוני המחקר.
נתוני המחקר מרשימים מאוד ואין אח ורע לתוצאות כאלה בטיפול ב-PTSD. סביב 80% של אנשים שמגיעים לרמיסיה. מי מגיע לרמיסיה בכלל ב-PTSD בטיפולים כרוניים? בודדים. אז המחקר הזה הוא מאוד מאוד מרשים. בתוך היחידה למחקר פסיכדלי בבאר שבע יש לנו 6 מחקרים מאושרים עכשיו לטיפול ב-OCD, ב-PTSD, בדיכאון עמיד, בעזרת סילוסייבין, NDMA, ואנחנו עובדים עם קטמין. בגלל שהמחקר הוא באמת כל כך, יש selection bias מאוד קשה וגם הוא מאוד מסורבל עם כל ועדות האתיקה שהן חשובות אבל מסרבלות מאוד את היכולת שלנו להעניק טיפול. מצאנו את הלופ-הול של משרד הבריאות שנקרא 29ג' ואז אנחנו מטפלים טיפולים בפוסט-טראומה בקטמין בהזרקה לשריר. טיפלנו עד עכשיו סביב בין 40 ל-50 מטופלים במודל שהוא טיפול קצר מועד, 15 מפגשים, 2 מטפלים, 2-3 פגישות היכרות, 2-3 פגישות אינטגרציה ובאמצע בין 8 ל10 טיפולים עם קטמין בהזרקה, שזה המון יתרונות בקטמין, קודם כל כי הוא עובד מהר. אז מטופל נכנס אחרי 2 שעתיים כבר הוא הולך על הרגליים החוצה. ויש לנו אפשרות לעשות פסיכותרפיה מאוד ממוקדת טראומה ועם להאיץ תהליכים שאחרת היו לוקחים לפעמים שנים ארוכות מאוד. אני רואה תוצאות חיוביות מאוד גם בשאלונים שאנחנו ממלאים אבל בעיקר מתחושה קלינית ומעדויות של מטופלים. מטופלים עוברים טיפולים מאוד מרגשים, מאוד עוצמתיים במודל שהוא גם פיזיבל בשביל מערכת בריאות ציבורית כי זה לא נורא יקר. החומר עולה, אמפולה של קטמין עולה לבית החולים 15 שקל, מספיקה לי ל10 טיפולים. 2 שעתיים עם 2 מטפלים עדיין יותר עולה לי פי 4 מאשר שעה פסיכותרפיה אבל האימפקט של זה הוא קצר ורוב הטיפולים לטראומה היום הם לא מצליחים להתכנס לתוך מודל של טיפול קצר מועד. אז אם אנחנו עובדים במודל של 3-4 חודשים ואנחנו מביאים אימפקט משמעותי שאפשר למדוד אותו בעשרות אחוזים של שיפור, אני חושב שעלינו על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו עובדים בזירה הזאת שאני חושב שהיא מאוד מאוד מבטיחה מכל מיני בחינות, לא נטולת סכנות ואנחנו צריכים להקפיד על סקרינינג ואתיקה וטכניקה והמון המון דברים. When it's done well, אני חושב שזה ממש פריצת דרך מבחינה טיפולית. אני מאוד מבסוט ומתרגש מהדבר הזה. אני רוצה להגיד למי שאולי לא יודע, לא מדובר על זה שהטיפול הוא התרופה, הוא הסם לצורך העניין, החומר הפסיכואקטיבי. התרופה היא הדיבור שאתה עושה עם המטופל שנמצא תחת ההשפעה של הדבר הזה, והדבר הזה בהחלט לא חורג ממה שאני מאמין בו. אני חושב שאנחנו כבני אנוש, אנחנו יצורים מבוססי קשר, אנחנו נולדים לתוך קשר, אנחנו גדלים בתוך קשר, אנחנו נפצעים בתוך קשר, אנחנו מתרפים בתוך קשר, ואם הקטמין שלך עוזר לקשר הזה ועוזר לי להתרפות בתוכו, תסלם. אז נשארו לנו 3 דקות, אני עוקב אחרי המספרים שרצים. אז אני אשמח שכל אחד, ככה, בסוף הדברים המרכזיים שאתם רוצים שישארו עם הקהל, זו שאלה הכי פתוחה שיש, לקחת לזה חצי דקה, את האני מאמין שלכם, 2 דברים מרכזיים שאתם רוצים לחלוק. כן, המערכת, באמת מערכות הדיג'יטל אינטליג'נס זה בעצם מערכות לומדות שמחקות את המוח. כמו שאמרתי מקודם, הדיסציפלינות משתנות וקווים וגבולות נמחקים, לזה צריך להוסיף את העובדה שבעצם גם כל ההגדרות הקליניות יכולות להשתנות, PTSD, Depression, Anxiety, הכל בעצם זה התנהגות אחת של בן אדם וצריך לראות איפה הוא נמצא בתוך האירוע הזה. אבל אולי אחד הדברים היותר מהותיים, ששלמה אמר את זה מהזווית שלו וקיבל על זה כפיים ובצדק,
זה איך אנחנו שומרים באמת על הערכים שלנו בתוך האירוע הזה. לנו, לדוגמה, בתוך החברה הזה, ובזה אני אסכם, לנו היה מאוד חשוב אחרי 7 באוקטובר לעזוב את כל הפעילות שאנחנו עושים בחוץ לארץ, ולהתמקד פה בארץ, לעזור ככל שאנחנו יכולים, במעט שאנחנו יכולים לעזור. חשוב מאוד שחברות וגופים אחרים שעובדים עם דיג'יטל אינטליג'נס, זה יהפוך, כולם בעצם יעבדו עם דיג'יטל אינטליג'נס, גם ברגולציה, גם בדברים אחרים. חשוב מאוד לשמור על הערכים. תודה. אדונה? אני חושבת שבאמת כאן אולי מה שהכי חשוב בעיניי מבחינת הטכנולוגיה היא באמת להשתמש בה בצורה שגם שומרת את האנושיות, לא מחליפה את הקשר האנושי אלא תומכת בו ומאפשרת לנו להתחיל להסתכל על הפרעות נפשיות, על פוסט טראומה כמשהו שהוא כמשהו באמת אינדיבידואלי, כמשהו שאפשר להגיע לטיפול מותאם אישית, אם אנחנו מדברים פה גם על פרסונליזציה, אבל גם באמת על התפיסה שאנחנו מאבחנים לא ככותרת, לא כחבורה של סימפטומים, אלא אפילו מצליחים להגיע להבחנות שנובעות מיעילות של טיפול. ואני חושבת שהטכנולוגיה והדאטה הגדול כאן באמת יוכלו להוביל למקומות האלה. אני אסיים בזה שאני אגיד שאני חושב שנוצר פה גרדיאנט מאוד מעניין של היפר-טכנולוגיה, של טכנולוגיה, של אולי פסיכותרפיה ושל אלוהים יודע מה. ואני רוצה להגיד שהמתח הזה הוא מתח מאוד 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 חשוב. אני רוצה להגיד שאני ב-45 דקות האחרונות מרגיש נורא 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 מופרע גם מהצד הזה וגם מהצד הזה. זה לא כל כך פוליטיקלי קורקט, אבל אני אוהב את וודי אלן, ווודי אלן יש לו סרט שנקרא Whatever Works. סרט, כן, ואני חושב שאנחנו צריכים להיות יותר מחויבים למצוא, להתעקש למצוא what works. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לעשות דברים שלא עובדים, ומשם לקחת את כל הכוחות בשדה ולהירתם למה שבאמת יכול לעזור. אז אני רוצה להגיד הרבה תודה לעודד ושלמה ואלונה ודקל על דיון סופר מעניין ומפרה, ושיהיה המשך כנס מוצלח. תודה.